אנדרטאות, אבני דרך שמייצגות סיפורים ואנשים שבנו את המדינה הזאת, ואז הפכו ברוב המקרים למשהו קצת משעמם. שכולנו פשוט עוברים לידן, בלי לשים לב כל כך. המשימה שלי, לתת להן חיים חדשים, ולאייר ספר על 50 אנדרטאות בארץ. מקווה שתאהבו. מאז שהייתי קטן אהבתי פסלים. הרגשתי משהו בחומר שממש קורה לי. לגעת, לחשוב, לנסות להבין. וכשיש סיפור מאחורה, במיוחד סיפור ישראלי, התוכן והצורה מתחברים ויוצרים כוח שמרגש אותי. ובמדינה כמו שלנו יש כל כך הרבה סיפורים שאסור לנו לשכוח. אז אולי יש דרך לרענן את כל הדבר הזה? אז הבנו למה. בואו נדבר על איך. זה אסף, או אולי כמו שאתם מכירים, פיסת היסטוריה. הוא אמר לי יום אחד, איתמר, יש לי פרויקט מיוחד, ואני חושב שאתה האיש לדבר הזה. אמרתי לו, אסף, אני לא יודע מה הפרויקט, אבל אני חושב שאתה צודק. אז חשבנו ביחד איך אנחנו יכולים להנגיש את כל הדבר הזה, והסכמנו שזה חייב להיות מקורי ומרענן, ולא תמונות רגילות של האנדרטאות. אז התחלתי לאייר, כל אנדרטה לקחה אותי למקום אחר. ניסיתי להבין איך הסיפור עובר דרך הצורה והחומר, ואיך אני בעצם נכנס לתמונה, ומעביר אותו עוד תהליך של עיבוד, מפסל תלת-ממדי לאיור שטוח. מצד אחד אני רוצה לכבד את העבודה המקורית ואת ההשקפה של האומן שיצר אותה, ומצד שני אני רוצה להכניס מעצמי אל העבודה. אז 50 אנדרטאות, סיפורים ומקומות שהם חובה, איור ישראלי, ובסך הכל עוד פיסת היסטוריה. אני גאה להציג את אבני דרך. הספר עכשיו זמין לרכישה באתר של פיסת היסטוריה.